Yeshiva World. איך מלאכים יפתח בתקופה האחרונה? להיפתח, לספר, לחבק את האחים, לתמוך בהם, להתעניין, ללמד אותם, ולשחק אין סוף כמה שהמשחק המשותף נותן, איזה גיבוש, ולהקשיב ואפילו להתווכח, אבל לדעת, להתפשר ולהבין, ולאהוב. מלכי, איזה אהבה הקרנת במשפחה שלנו. הסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם, נמצא שמדברה, ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם, נמצא שמדברה. אוי אוי אוי, וגם מאחור ידבר עם הקש, עם העומדים עליך. אני עומד, אנחנו עומדים בקדוש ברוך הוא, אנחנו עומדים, אנחנו נעמוד, משפחה יקרה מהאהובה, אמא מקסימה, אנחנו נעמוד יחד עם כל החברים, עם כל המשפחה הגדולה, ועם כל בית ישראל שחיבק אותנו ביומיים האחרונים. אני עומד. אוי אוי אוי, וגם מאחור ידבר עם הקש, עם העומדים עליך. תשאיר מלאכים, תשאיר. אני עומד.